שלום לכולם, דברת שני, והיום נלמד איך להכין מחזיק מפתחות כזה. להכנת המחזיק מפתחות נצטרך 4 גומיות של כחול כהה ו4 גומיות של כחול בהיר וגומיה אחת של שחור בשביל הסגירה. ניקח גומיה אחת בצבע תכלת ונעשה אותה על האצבע, אתם יכולים על המסרגה אם יותר, אם זה קצת עוצר דם. 3, ככה 3. ואז אתם לוקחים גומיה אחת, שמים ככה. שמים ככה. ואתם יכולים ככה לעשות ככה, ואז אתם עושים ככה. ואז את הגומיה האחרונה, ככה. ואז תניחו את זה בצד. אתם יכולים לעשות גם בצבעים שונים, לא חייב שתי צבעים. לוקחים עוד גומיה, ועושים 1, 2 ו-3. ככה. רואים? ככה. עכשיו אנחנו עושים ככה. ושוב, מעבירים מעל, אתם יכולים אחד אחד, כמו שאני עושה עכשיו, יכולים שתיים שתיים, יכולים איך שאתם רוצים, לפי הסדר, שאתם רוצים, זה לא משנה כל כך, אתם עושים את זה, ככה, תזהרו שזה לא יצא אחרת, צריך להתחיל הכל מההתחלה, הגומיות משומשות, אז זה כבר קשה יותר. לוקחים עוד גומיה ושוב עושים 1 ל-8 ושמים ושוב ל-8 ושמים. אם אתם יכולים כמה שיותר למטה שלא ילחץ יותר למעלה, כי אנחנו שמים את הגומיה למעלה. ככה אנחנו שמים, יכולים להחזיק את זה ככה. הנה, שוב, שי, ושוב, ככה. עכשיו ניקח שוב גומיה בצבע תכלת ונעשה 1, נעשה 8, ככה וככה. ושוב 8, וככה. עכשיו לוקחים עוד אחד, ועושים, רגע, ככה, מעבירים את זה מעל, מעבירים, רגע, עושים, יכולים לעשות, לנוח, לעשות באצבעות אחרות ולא כל הזמן באותה אצבע, כי זה קצת עושה שם לא טוב. אתם עושים ככה, יכולים לעשות ככה פשוט, ככה וככה, 3. אז לפעמים אתם יכולים לעשות על 2 או על 4 איך שאתם רוצים, יותר נוח לי על 3. עכשיו ככה גם. יש לנו 4 מוכנים. עכשיו זה טיפה יותר קשה. אנחנו לוקחים את זה, עושים ככה עד הסוף ושמים את זה בסוף האצבע. ככה. בסוף האצבע. עכשיו לוקחים את הבא. גם כן עושים ככה ושוב בסוף. לוקחים את זה שוב ככה, ככה, לוקחים את האחרון, עושים ככה. עכשיו לוקחים את הגומיה השחורה ושמים אותה ככה. אתם
יכולים לתפוס באצבע השנייה. מעל, לא מתחת. זה חשוב שלא יהיה פה ולא פה, שיהיה מעל. אז לוקחים את הגומיה הזאת, את השתי גומיות בעצם, ומעבירים עד הסוף ומותחים כמה שיותר למתוח. כדי שיהיה מקום ולהצמיד אותם. גם את זה. ככה. גם את זה. ככה. ואת זה ואת זה אנחנו שמים ככה. אוקיי? אנחנו בעצם כמו קושרים, לא ממש קושרים. קוראים את התחתון בעצם ומביאים מעל דקה. מעל. או לא, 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 לא. ככה. מתפרק, אם זה מתפרק אז אתם יכולים שוב פשוט להחזיר את זה, עושים ככה וככה תוח, ככה להתראות, נפגש בסרטון הבא.